אם הגעתם לסרטון הזה, כנראה שאתם רוצים ללמוד עמידת ידיים. אז יאללה, בואו נתחיל. שלב ראשון, אנחנו מניחים את הידיים. שימו לב שיש לי הרגל האחורית ורגל קדמית. את הרגל האחורית אנחנו מעבירים לפנים. כמובן, מעבירים אותה ישרה, 3, 4 בצורה כזאת מתרגלים 10 פעמים. השלב הזה הוא שלב די דומה לשלב הקודם. אנחנו רק מקפיצים את הרגל, שימו לב שאני מקפיצה מהרגל האחורית ולא מהרגל הקדמית. בשלב הזה אנחנו מתחילים משפופה, מעבירים לשמיכה קדמית ומעלים את הרגל. שוב פעם. בשלב הזה אנחנו נצטרך שרפרף, נשים את הידיים בצדדים ונדחוף אותו דבר מה שעשינו רק עם שרפרף. שימו לב שהשרפרף 10 סנטימטר. בשלב הזה נניח את הידיים, נכווץ את הטוסיק ונעלה קפיצות ארנבת במקום. ואני אתן לכם טיפ. תמיד הראש שלכם צריך להיות מכופף ולהסתכל אחורה ולא להסתכל ישר. בצורה כזאת. פה תנסו לעלות לעמידת ידיים. יאללה, עכשיו מהעמידה אנחנו מעבירים ידיים ישרות, אנחנו מעבירים לפסיעה. בצורה כזאת. עכשיו אנחנו מגיעים לשלב הסופי. חובה פוינט, רגליים ישרות, מעלים, עמידת ידיים מושלמת. יאללה, ביי יוש. אל תתייאשו כי בסוף תצליחו. אם אתם רוצים עוד סרטונים, נו אוקיי ויאללה ביי יוש.